זה העלי סלק, שני צרורות ענקיים, כאלה כמו שמוכרים בשוק, גדולים, יפים, לשטוף היטב, להרתיח ולסנן, שכל המים ירדו על המסננת. שש גרעיני שום, לקצוץ, ותבלינים, כף פפריקה, צ'ילי גרוס, פלפל שחור, חצי כפית, כף כמון, כפית שטוחה מלח וכף פפריקה מתוקה, מיץ מלימון שלם. ועכשיו למחוות, לטגן את הכל ועד שיתייבשו הנוזלים של העלי מנגול. מטגנת מעט את השום, מכניסה את התבלינים שיפתחו טוב יחד עם השום, לא בחום גבוה כדי שהשום לא יישרף. ואני מכניסה את המנגולד, שהוא כבר שטוף, מורתח ומסונן, וחתכתי אותו, קצצתי אותו ככה בערך סנטימטר. תקשיבו, זה אחד הסלטים הטעימים, אחד המובחרים והבריאים כמובן. ואני ממשיכה להרבב עד שהכל מתכסה בתבלינים, ובסוף התהליך, שהמים ככה, המים של הסלק האחרונים יתעדו והסלק יקבל את הטעם העלי סלק, אני אוסיף את הלימון בסוף. תראו כמה זה יפה, אחד הסלטים המושלמים. זה ממש עניין של כמה דקות וזה מוכן. זה מתבשל מאוד מהר. עצם ההרתחה, הרתחה טובה. תראו איזה יופי של סלט. הוא טעים בטירוף. חשוב לנקות את העלים טוב, שלא יהיה בהם חול. ממש כמה דקות וזהו. תכף אני אוסיף את המיץ לימון. זהו, אני שמה את המיץ לימון, מיץ מלימון שלם. נותנת לזה ערבוב טוב. תואמת עם חסר מלח. ואורזת אחרי הקירור. שזה עומד לילה במקרר, זה מקבל את כל הטעמים וזה... סלט משובח, אחד הסלטים באמת הטובים. זה נקרא סלט סלק, סלט עלי סלק מרוקאי משובח.